שלום לכולם וערב טוב, השם שלי זה יוסי ברנט, אני עובד בעמותת מלבב. תודה רבה שהצטרפת אלינו אל הערב הזה של מלבב לקהילה. אנחנו מנסים ליצור פה איזשהו מצב שבו אנחנו מעבירים באמת בכל כמה שבועות מפגשים מקצועיים, פחות הרצאות, יותר את ההשתתפות שלכם כאנשי מקצוע ובני משפחה מטפלים בנושאים שונים שקשורים לתחום הזקנה, בדגש על דמנציה ואלצהיימר. אני אסביר אחר כך בין שני המפגשים יותר על העמותה, בגלל שזה ערב מאוד מאוד רגיש, וזה נושא מאוד מאוד כואב להרבה מאוד איתנו כאן, אנחנו נעשה חלוקה של המידע שאנחנו באמת ניתן לכם. אנחנו נתחיל באמת עם מאיה גוריאל, שמנהלת את תחום הסיעוד בעמותת מלבב, שתדבר יותר על שינויים שחלים בין בני זוג, כשאחד מהם הופך להיות יותר נתמך, יותר לתחום הזוגי. ואחר כך עם ליאת כהן, שהיא מנהלת חברת הולדינגס, היא עבדה במשך הרבה מאוד שנים בתחום העסקת עובדים זרים, שתדבר איתנו ממש מה קורה כשיש עוד אדם שלישי, שזה מאוד קשה לדבר על זה, מה קורה בתוך הבית, איך אנחנו מתנהלים, גם הצדדים הטכניים, הרגשיים, כל השינוי של הזוגיות שלנו, מה קורה עם הדבר הזה. ממש ממש מעט על עמותת מלבב, ממש ממש קצת, ואת ההמשך אני אעשה אחר כך בין שני המפגשים. העמותה הוקמה לפני 40 שנה. רוב תחום העיסוק שלנו זה באמת בתחום הזקנה, בדגש על דמנציה ואלצהיימר. בשקופית מקודם ראיתם את כל השירותים שלנו, ויושב ראש העמותה זה זבולון אורלב, שהיה שר הרווחה, מנכ"ל העמותה דוקטור זאב פרידמן, שניהל הרבה מאוד שנים את תחום הרווחה ובריאות בעיריית תל אביב, וגם את המרכז הישראלי לאפוטרופסות, כיום הוא מנכ"ל העמותה. אני רוצה להעלות בפניכם שני שאלונים קצרים. אתם תראו עכשיו על המסך שקופץ שאלון קצר, אפשר להגיב עליו רק כדי שנדע קצת מידע מי האנשים שנמצאים פה איתנו, בסדר? השאלון הראשון זה מתייחס לאזור המגורים שלנו. כל אחד יכול להצביע אם אתם מגיעים מאזור ירושלים, אזור הדרום, אזור המרכז, אזור הצפון, או אפילו אנשים שמגיעים לכאן מחול. אנחנו כבר רואים שיש אפילו מישהו אחד מחול, שני אנשים מחול, רוב האנשים מאזור המרכז. ניתן לכם עוד 20 שניות בערך לענות, זה נותן לנו באמת אפשרות לדעת מאיפה אנשים מגיעים אלינו, כדי שנוכל להתאים יותר את התכנים שאנחנו מעבירים. בזמן שאנשים עונים, אני רק אגיד, אפשר לכתוב כמה שרוצים בתוך הצ'אט, בסדר? אני אגיב לזה תכף. ואנשים שרוצים להעלות נושאים או שאלות, אז ברגע שכל אחת מסיימת את המפגש שלה, אם זה מאיה או ליאת, אתם תוכלו להעלות שאלות. עדיף לטובתכם פחות שאלות אישיות מאוד, כי אנחנו לא נוכל לפתור כרגע בעיות אישיות, אפשר לפנות אלינו תמיד, המספר טלפון יופיע שוב פעם על המסך. ויותר שאלות שהן יותר כלליות, על התמודדות מסוימת, על קושי מסוים, אבל פחות בפן האישי, אוקיי? אז אני רואה שבאמת רוב האנשים פה מגיעים מאזור מרכז, ויש גם מאזור ירושלים והצפון, בסדר? השאלה השנייה זה באמת מה הקשר שלכם לתחום הזקנה, האם יש כאן בני או בנות זוג שמטפלים באדם זקן, או בן משפחה, אם זה ילד או אח או נכד, או מישהו אחר מהמשפחה שמטפל, אם זה אנשי מקצוע מתחום הזקנה, או אנשי מקצוע בכלל מתחום הסיעוד, אם יש אנשים שבאמת באים לכאן מתוך עניין, כי הם רוצים להוסיף עוד מידע, או הם יודעים שזה איזשהו נושא שהם יפגשו בו בקרוב. ניתן לזה עוד כמה שניות. אוקיי, אז אנחנו באמת רואים שרוב האנשים פה, מחצית מהאנשים שיש פה כרגע 80, ויש עוד איזה 30-40 אנשים שמנסים כרגע להיכנס, אנחנו רואים באמת הם אנשי מקצוע מתחום הזקנה. יש פה גם בני ובנות זוג שמטפלים באדם זקן, בני משפחה אחרים.
וגם אנשים שמביאים עניין בתחום. אז אני עכשיו עובר באמת אל הצ'אט ולניהול של המפגש עצמו, ואני מזמין את מאיה גוריאל, שמנהלת את תחום הסיעוד, להתחיל עם המפגש שלה. מאיה? את צריכה להוריד את עצמך מהשטק. מעולה. רגע, הורדתי את עצמי מהשטק? שומעים, שומעים, כן. שומעים, יופי, מצוין. אז אני אומרת שוב, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לערב הזה. אני חושבת שזה ערב חשוב, אנחנו הולכים לגעת פה בנושא מאוד מאוד חשוב וכואב ולא פשוט להתמודדות. כאשר בעצם מערך של בית עובר תהפוכות של מחלת אחד מבני הזוג. אנחנו מדברים על כיצד בעצם משתנה זוגיות בעת מחלה כרונית או אפילו סופנית של אחד מבני הזוג. אז מחלה כרונית שכזאת יוצרת בעצם לחץ על קשר הנישואים, קשר הנישואים שבעצם כמו נחתם חוזה לפני 20, 30, 40 ו-60 שנים, שאנחנו חיים ביחד ומגדלים ילדים במשפחה ובית ושיתוף פעולה מלא בין בני הזוג בכל מערך תפעול הבית. אם זה פרנסה, ואם זה גידול הילדים, ואם זה ניהול הבית וכדומה. ופתאום אחד מבני הזוג בעצם, במרכאות כפולות כמובן, שובר את חוזה הנישואים הזה, שובר את ההסכם הזה שקיים אצלנו כבר הרבה מאוד שנים, והוא חלה, והוא לא יכול להיות באותו מקום של השותף, השותף המלא, שאנחנו רגילים להיות ולחיות איתו במשך כך הרבה שנים. אז יש כאן מספר לחצים ומספר תגובות שדבר מחלת הזאת מעוררת בקרב בני הזוג. אחד הלחצים הוא לחץ כלכלי כמובן. בני הזוג צריכים בעצם לנתב חלק ניכר, מיותר מפחות, לטובת טיפולים רפואיים, לטובת בדיקות, לטובת הסעות. בן הזוג הבריא צריך לפעמים גם לבטל ימי עבודה, כי הוא לא יכול, הוא צריך ללוות את בן הזוג החולה שלו. אז לחץ כלכלי הוא לחץ מאוד מאוד כבד בבתים כאלה. לחצים נפשיים על בן הזוג הבריא. כמובן על בן הזוג החולה, שהוא חווה דיכאון וחרדות ופחדים ולחצים קשים מאוד, בריאותיים ונפשיים, אבל בן הזוג הבריא חווה לחץ נפשי שמתחיל ככה, יש איזושהי סקאלה של תחושות שבן הזוג הבריא בעצם חווה. בתחילה זה מן הסתם כעס על בן הזוג שמפר חוזה, כעס על כך שבן הזוג הזה כבר לא מהווה את השותף ואת הכתף התומכת בבית, בכל ענייני הבית, הוא כבר לא מהווה אוזן קשבת ולא מהווה עזרה. לאחר מכן זה הופך להיות תסכול, תסכול על כך שבעצם עבדה הזוגיות ואובדן ואבל גם מלווים את התהליכים האלה. אבל על אובדן בן הזוג שליווה אותנו כל כך הרבה שנים, ליווה אותנו כבעל וכאב וכמנהל יחד את ההאוסהולד, את משק הבית שלנו, וזה אובדן ואבל גדולים מאוד על זוגיות, על חוסר באינטימיות כבר, שלעיתים קרובות מאוד היא כבר לא אפשרית. חוסר בשיתוף פעולה בכל ניהול הבית, חוסר הרבה מאוד לחץ ועומס גם פיזי, וניהול הבית עומדים כיום על בן הזוג הבריא. אז זה כמובן, סליחה שנייה, מהווה לחץ מאוד מאוד גדול. חלים גם שינויים בסגנון החיים של בני הזוג. אין יותר את החיים האינטימיים, אין את הבילויים המשותפים, אין חיי חברה. אפילו לארח ילדים כבר בבית זה יותר קשה, כי יש גם ככה מספיק לחץ ועומס על בן הזוג הבריא, שלארח ילדים שישארו או נכדים, זה כבר מהווה עומס הרבה יותר מדי גדול על בן הזוג הבריא, וזה מאוד מאוד מקשה. צריך למצוא ולוקח הרבה מאוד זמן כדי להגיע למצב של יכולת בכלל, אם בכלל ולא כולם מגיעים לזה, לאיזשהו איזון עדין ואיזון דק שצריך לבוא בין היותו של בן הזוג הבריא, המטפל של בן הזוג החולה, לבין היכולת שלו להישאר, להמשיך לשמור על איזשהו אורח חיים ואיזושהי שגרה שלו שמאפשרת לו חיים נורמליים, קצת לצאת לחץ הזה ומהעומס הזה של הבית, של הטיפול בבן הזוג החולה,
וקצת לחיות את החיים, חיי השגרה שלו, בעצם ללא תחושות אשם וללא רגשות אשם. זה בסדר. הבן הזוג הבריא צריך לנהל איזושהי שגרת חיים בריאה שלו, על מנת לאזור ולצבור כוחות נפש, וככה קצת לנקות את הראש, כך שיוכל להיות יותר מיינדד, או יותר עם יכולות להמשיך ולתת את הטיפול ואת העזרה שבן הזוג החולה צריך ממנו בבית. חשוב מאוד לנסות ולאפשר שיח בריא בין בני הזוג החולה והבריא, קצת לדבר אחד עם השני על החששות האחד של השני, ומה כל אחד מהם צריך כדי שהדברים יוכלו יותר לעבוד יותר טוב, יותר קל, יותר בנועם. זה הרבה מאוד עומס נפשי ופיזי שנופלים על בן הזוג הבריא. וגם בן הזוג החולה חווה איזה שהם תחושים, מעבר לפחדים והחששות שלו מהמחלה שלו, חווה גם הוא איזה שהם תחושות ורגשות אשם על כך שבעצם כל העול עכשיו, והוא בעצמו נופל כעול על בת או בן הזוג הבריא. כבר נמצא ודובר רבות על כך שנשים יודעות להתמודד יותר טוב ומצליחות להתמודד יותר טוב מגברים כאשר בן הזוג חולה. כוחות הנפש שלהם ואיזושהי ציפייה אולי ככה וגורמת להם לאסוף את עצמן ככה להיות יותר חזקות ויותר נכונות לטיפול, מה שהן בדרך כלל עושות גם במהלך החיים, כמובן. לאחר מכן יש את ההבנה שצריכה לבוא וגם בני הבית ובני המשפחה והילדים צריכים לעזור קצת לבן הזוג הבריא להגיע להחלטה או לאיזושהי מחשבה ואיזשהו שיח בעניין הצורך אולי כן להכניס את המטפל, עוד מישהו שיכול לעזור בבית, כדי לאפשר לבן הזוג הבריא יכולת התמודדות נפשית ופיזית יותר טובים ולאורך יותר, זמן יותר ארוך, כדי שהוא לא ישבר, כדי שהוא לא יקרוס. וזה נכון את הצעדים האלה לעשות בשיתוף פעולה עם כמובן עם בני המשפחה. זה להכניס אדם הביתה, כמו שיוסי אמר קודם, להכניס אדם שלישי הביתה, אדם זר, ועל זה כמובן תדבר לי את בהרחבה רבה בהמשך, זאת החלטה מאוד מאוד לא פשוטה. זה הופך את כל מערך החיים בבית, זה להכניס אדם זר הביתה, ובעצם לפגום באינטימיות שיש בבית. ואז החשש הוא שבעצם מאבדים פה את עוד מעט וטיפת הזוגיות שעדיין נותרה, שעדיין מתאפשרת, גם במצב הזה שבו בן הזוג הוא חולה ודורש הרבה מאוד מצבורי נפש וכוחות פיזיים לטיפול בו. חווים, שוב אני אומרת, חווים הרבה מאוד קשיים, וחשוב מאוד לאפשר איזשהו שיח באמת בריא בין כל בני המשפחה. בבקשה. תודה. אפשר כעת, אני מאפשר לכולם לפתוח את המיקרופונים, אם יש אנשים שרוצים לשאול את מאיה שאלות בתחום הזה. דבר נוסף שאני רוצה רגע להוסיף, אם בינתיים אין שאלות, אני גם לא רואה כאן שאלות על המסך. מי? I'm talking to את מבינה אנגלית? כן כן בבקשה בטח. Thank you. I'm talking to one of my clients. He told me his most important goal is to make his wife happy, and his wife's most important goal is to make him happy. In our meetings she doesn't participate in any way. Even though she can be in the room, she's not listening, and we're just starting to talk about it, to give him the ability to show him how he can be there for her, and he wants to be able to communicate with her. And I'm wondering what tips you have to address that so that she's open to it and so that he has the confidence to I can't really answer you. You speak Hebrew too? Yeah, yeah. Okay. אני לא יודעת לשנייה, מאיה. עדיף לתרגם את השאלה שלה ולענות בעברית נראה לי. אוקיי, מה ששואלת רחל זה
יש בני זוג שמטופלים שלה, והוא, כל המטרה שלו זה לגרום לאשתו להיות שמחה ומאושרת, ולגרום לה אושר ולעזור, וגם המטרה שלה, של אשתו, היא לגרום לו ככה יותר שמחה ואושר, והם לא ממש יודעים איך לתפעל את זה, והאישה, אני מבינה, בפגישות לא משתפת פעולה בעצם. כי זה הזמן שלו, כאילו היא מכבדת שזה הזמן שלו. מה המצב של האישה? מי שם, מה המצב החולי שם? מה המצב של מי? מי חולה שם? איזה סוג של מחלה? יש לו דמנציה, והיא בכיסא גלגלים, אבל קוגניטיבי היא... היא בסדר? כן. אני לא יכולת לך ממש עצות איך לגרום לה, זאת אומרת, לעזור לה, לגרום לה להיות מאושר, אבל יש מה שנקרא... קצת לעזור לו בכל מיני דברים שהוא אוהב, תחביבים שהוא אוהב, אם הוא אוהב מוזיקה, אז לשמוע מוזיקה ביחד, אם הוא אוהב לעשות איזשהם עבודות בידיים, אז לעשות איזשהם דברים ביחד, היא על כיסא גלגלים, אבל הראש שלה פועל, ומן הסתם הידיים שלה עובדות, היא יכולה לעשות איתו דברים, אם הוא אוהב גינון, אם הוא אוהב ציור, אם הוא אוהב אמנות, כמובן מוזיקה, ככה קצת לעשות לו good time בדברים הקטנים שהוא עדיין כן מסוגל להביע השתתפות ולהביע שמחה. כל דבר כזה קטן ולו לעשר דקות רבע שעה שיעשו לו טוב ויגרמו לו להשתתף איתה בעשייה, אני בטוחה שגם לה זה יעשה מאוד מאוד טוב. I try always to encourage them to share memories and then I just sit and I listen, but they're talking about memories, but I mean more about helping him while I'm not there to build confidence, to make her a cup of tea and that she knows she can ask him. I'm finding that she's, sorry, זה יותר מזה ספציפי, אבל באופן כללי, אם יש משהו לעודד שיתוף פעולה ושיחות ביניהם. אני לא יודעת כמה שיח איתו במצב שלו של האלצהיימר או הדמנציה, זה שיח שיכול באמת להיות לאורך זמן. זאת אומרת, את יכולה להגיד לו או להדריך אותו מה לעשות, אבל תוך שעה או שעתיים זה כבר לא שם, הוא כבר לא מן הסתם זוכר מה אמרת לו, איזה עצות נתת לו. ולהגיד לה, תבקשי ממנו לעשות דברים והוא יעשה בשבילך, זה גם עניין של איזה ביטחון יש לה בו, במסוגלות שלו מן הסתם, את מבינה? Right. אז השאלה אם יש בבית עוד מישהו שיכול קצת יותר, הפגישות איתך הן פגישות בטח פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, פה שעה, שם שעה, אם יש בבית מישהו שיכול לעזור לתפעל את זה ברמה יותר יומיומית, זה יותר יכול לעזור, כי פה שעה, שם שעה, זה פחות משהו שעליו בוודאי ישפיע, ועל הביטחון שלה בו, ביכולות שלו, שזה לא ביום-יום, ברגע רגע, בשעה, שעה, גם כן זה פחות יכול לעבוד. את יודעת, יש את החשש הזה של הוא לא יודע, הוא לא יכול, אם אני אבקש ממנו ויקרה משהו, הוא ידליק את הגז, והוא ישכח ויקרה משהו ואני לא יכולה להגיע, או ידליק את הקומקום ויביא לי תה וישפוך בדרך ואני לא יכולה לעזור. יש הרבה מאוד חששות בדרך. אז אני מקווה שבמצב כזה יש להם בבית איזושהי עזרה. זאת אומרת, אם הוא עם אלצהיימר ויהיה על כיסא גלגלים, אני מקווה שיש שם איזושהי עזרה. יש שם עזרה. אולי דווקא את אותה עזרה שיש להם, אם זה עובד זר או מטפל ישראלי, מה שיש, אולי דווקא אותו ללמד ולהנחות איך לגרום להם כן לתפעל את הקשר הזה ביניהם, אם זה יש מסוגלות כזאת. יש מטפלים שהם באמת מטפלים ברמה גבוהה יותר, שאת יכולה להדריך אותם מה לעשות בבית כדי לגרום לאיזושהי אינטראקציה יותר טובה, על אף המצב. אז המטפל הזה יכול יותר ממך לעזור ביום-יום. אוקיי, תנק יו. מאיה? כן. אני אשמח אם תוכלי להתייחס גם לחשיבות של בן הזוג החזק כביכול, לדאוג יותר אל הצרכים שלו, ולתת אולי כמה דוגמאות שעולים מתוך עולם התוכן שלנו גם במלבב ובמקומות אחרים, מה קורה במקרים מאוד מאוד לאו דווקא קיצוניים, כשיש בן זוג שלא מוכן להכניס הביתה, אפילו את המטפל הישראלי, כן? הוא לא מוכן להגיע למצב הזה. הרבה מאוד מקרים כאלה. וגם הרבה מאוד פעמים שהוא גם פחות משתף את הילדים שלו, ואיך אפשר להתמודד עם משהו כזה. אוקיי, אז בן הזוג באמת החזק, הרבה מאוד פעמים יש לו את הקושי להכניס מטפל הביתה. זה גורם לו תחושות של אני לא מסוגל, אני כנראה מוותר יותר מדי, הרבה מאוד
נובע גם מתחושות אשם של זה הבן זוג שלי, אני צריך לטפל בו, אני רוצה לטפל בו, אני אעשה מה שאני יכול כדי לטפל בו, והוא לא מבין או היא לא מבינה איזה עומס בלתי אפשרי היא או הוא לוקחים על עצמם. כי זה לאורך זמן להיות מטפל 24/7, 24/7 של בן הזוג החולה, אם זה המצב, זה מצב שהוא באמת בלתי אפשרי. גם עובד זר לא יכול את זה לעשות לאורך זמן בלי שיש עזרה. אז קל וחומר בן זוג שמעורבים שם הרבה מאוד רגשות, והרבה מאוד ככה אמוציות קשות. חשוב מאוד לנסות ולשכנע, אם זה הילדים שיבואו לשכנע את הבן זוג הבריא החזק יותר, אם זה איש מקצוע שיבוא וינסה לשכנע את בן הזוג החזק, לצאת לאיזה שהן פעילויות משלו, או לצורך העניין, לתת לבן הזוג החולה, אם זה נגיד אדם חולה אלצהיימר, או אפילו תשוש, לא צריך אלצהיימר, יש מרכזי יום שאותו אדם יכול ללכת למרכז יום, או לאיזושהי פעילות, כדי לשחרר את בן הזוג החזק לפחות לכמה שעות, לאיזשהו, אפילו סתם לשבת לקרוא ספר בבית ולשתות כוס תה ולהיות ברוגע, שלא צריך לרוץ ולתפעל איזשהו משהו טיפולי בבן הזוג. זה מאוד מאוד חשוב, זה נותן איזשהם שעות של רגיעה, של שקט, של להיות רגע אחד עם עצמי, או לצאת לאיזשהו חוג, או לצאת לאיזשהו מפגש עם חברות אם זאת אפשרות, או לצאת עם אחד הילדים לאיזה כוס קפה, או ללכת לאחד הילדים הביתה ככה לאיזה פן של להיות עם הנכדים בשקט בנחת ככה לכמה שעות. זה מאוד מאוד עוזר, זה יכול להביא למצב של קריסה מוחלטת של בן הזוג החזק. אני 25 שנים בתחום הזקנה, חוויתי מקרים שלא מעלים על הדעת של בן הזוג החזק, דווקא הוא זה שקורס קודם, פיזית ונפשית, ולפעמים גם הולך לעולמו עוד לפני, וזה ממש קיצון, עוד לפני בן הזוג החולה, החולה הכרוני או החולה הסופני כביכול, הוא עוד קורס לפני כן, אם זה נפשית ואם זה פיזית, וזה קורה הרבה הרבה מאוד. לפעמים גם מסרבים להכניס את הילדים, כי אומרים, לא, זה התחום שלי, זאת הקוביה שלי, הילדים שלי לא התערבו, יש הרבה מאוד ילדים שלא באמת יודעים מה המצב בבית, לא יודעים למשל מה רמת ההכנסה של ההורים שלהם, מאיפה ההכנסה שלהם, איך באמת מתמודד ההורה שלו עם המצב של ההורה השני החולה, האם באמת הוא מסוגל, האם זה שאומרים, אמא, את בסדר? והיא אומרת בטלפון, כן, זה בסדר, אני בסדר, האם זה באמת בסדר? קצת צריך לבחון את הדברים האלה ובאמת להבין לעומק מה המצב. אנשים מתמוטטים. אנשים מתמוטטים, לא מסוגלים לעמוד בדברים האלה, ולפעמים אז גם נוצרים, יכולים להיווצר גם מצבי אלימות. אלימות פיזית, אלימות מילולית כלפי בן הזוג החולה, מהתסכול, מהעייפות, מאובדן הסבלנות, מהרבה מאוד סיבות, יש הרבה מאוד מקרי אלימות, ושמענו לא אחת ולא שתיים הדברים כאלה. ולכן, באמת חשוב אפילו בהדרגה להכניס את המטפל. פה שעתיים, פה שלוש, ואם צריך להגיע לפול טיים, אז זה פול טיים כמובן, אבל זה חשוב להכניס את הרגל, לגרום לבן הזוג החזק והבריא, באמת להבין שזה בסדר, זה נכון, זה יותר נכון, גם בשבילו וגם בשביל בן הזוג שלו, או בת הזוג שלו, להכניס את המטפל, שזה יעשה טוב לכל המערכת. זה יעשה טוב מכל הבחינות לכל המערכת. גם בן הזוג החולה יש מצב שהוא יהיה מטופל יותר טוב ויותר נכון מאשר כאשר בן הזוג שלו מטפל בו, ולבן הזוג הבריא זה ייתן איכות חיים אחרת. בעצם לכל הבית ייתן איכות חיים אחרת. תודה רבה, אני חושב שמה שממש ממש חשוב לזכור כילדים של בני זוג או כאנשי מקצוע, שתמיד אפשר להרים טלפון ולהתקשר, כן, אפשר לשאול באנונימיות מוחלטת, לקבל איזושהי חוות דעת, יש הרבה מאוד אנשים שעוסקים בתחום, אם זה עמותת מלבב כמונו בתחום זקנה, דמנציה ואלצהיימר, אם זה עמותת עמדה, אם זה אנשים כמו ליאת שתכף תעלה ותדבר ואנשים אחרים, שזה בעצם תחום העיסוק שלהם, אנחנו לא צריכים מיד ללכת ולזכור את השירותים של האנשים, אפשר תמיד לשאול איזושהי שאלה,
לעלות מול איזשהו מוקד מסוים, להגיע לפגישה עם עובד סוציאלית שבדרך כלל העלויות הן מאוד מאוד נמוכות, אבל לקבל איזשהו רקע, איזשהו מידע קצר, יש שירותים גם ברשויות השונות ואפשר תמיד לבוא ולשאול שאלות ולקבל מענים. יש עוד מישהו שרוצה להפנות שאלה כללית למאיה, לפני שנעבור אל החלק הבא? כן? יוסי, אני רציתי לשאול. כן. רציתי לשאול שמה קורה באמת כשאני רואה זוגות שבעצם הבן זוג החולה מאוד תלותי בבן זוג החזק, ואז בעצם לא מאפשר כניסה לא של מטפל, לא של מטפל ולא של בעצם איזושהי מסגרת. ובן הזוג החזק בעצם אני רואה אותו בקריסה ולא מתאפשר בעצם ההתבררות. תראי, זה מאוד מאוד משנה מה המצב של בן הזוג החולה. אם הבן אדם צלול, צריך להסביר לו בכל מיני, או איש מקצוע, להכניס ממש איש מקצוע לתמונה ושיסביר לו שישב איתו מבחינה מקצועית, למה הצורך וכמה זה יעשה יותר טוב, מה זה בעצם גורם לבת הזוג שלו, מישהו מבחוץ. לפעמים השפעה של איש מקצוע חיצוני היא הרבה יותר גבוהה מאשר בני הבית, הילדים. זה חשוב מאוד לעשות את הדבר הזה, כי, ויש גם הרבה מאוד ענייני קנאה, לפעמים המטופל צריך דווקא מטפל גבר, כבר נתקלתי בכך שיש אישה בריאה בבית, אז אותו גבר סיעודי, מקנה באישה ובמטפל שיש בבית, ויש כל מיני גילויי קנאה באמת לא ריאליים ולא, את יודעת, אמיתיים, אבל הרגשות הם אמיתיים כמובן, אבל הסיטואציה היא לא באמת אמיתית. אני חושב, רגע, מאיה, אני חושב שליאת תכף תרחיב בנושא, כי זה, כן, זה שאלה ממש ממש חשובה, אנחנו נגיע את זה תכף. אם אין עוד שאלות בנושא, אז אני רוצה קצת להכיר לכם את עמותת מלבב, כמובן מי שמארח את המפגש ואת כל המפגשים של מלבב לקהילה. אני מעלה שוב פעם את המידע למי שמעוניין. אז עמותת מלבב פועלת בעיקר בירושלים, אבל גם בערים נוספות בארץ. יש לנו שלושה מרכזי יום בירושלים, לאנשים עם דמנציה, מחולקים לפי רמות תפקוד וגם לפי שפות, יש קבוצה לדוברי עברית, רוסית, צרפתית, אנגלית, יש את המרכז יום בפסגת זאב לדוברי עברית ורוסית, את מרכז יום בתלפיות שכולו לדוברי אנגלית, ואת מרכז יום בגבעת מסוע שגם מחולק לדוברי עברית, רוסית וצרפתית, יש את המרכז יום בבית שמש שגם מחולק לקבוצות של דוברי עברית ואנגלית, יש לנו את תחום של מלבב סיעוד, שזה התחום שמאיה מנהלת אותו מאז שהוא קם לפני כמה שנים, שפועל בכל מרחב ירושלים, גם את כל הסיוע של הוצאת חוק סיעוד, או אנשים שלא זכאים לחוק סיעוד ורוצים להעסיק עובדים ישראלים באופן פרטי, אנשים שזכאים מתוקף משרד הביטחון, כהורים שכולים או משפחות שכולות, וגם את כל הסיוע בהעסקת עובד זר. יש את כל תחום המחקר ופיתוח, עד היום עשינו בערך בין 7-9 מחקרים, האמת היא ששבוע שעבר, בשעה טובה, פורסם המאמר ה-54 או 55 שלנו, באחד הז'ורנלים בעולם, אפשר לקבל אצלנו את כל המידע, הרבה מאוד מידע מקצועי ומחקרים שעשו בתחום הזקנה. יש את מלבב פעימה לאנשים צעירים מתחת לגיל 65, שפועל באזור ירושלים, יש את מלבב מוקד קשר לגיל השלישי, אפשר להפנות אנשים בודדים, אנשים שרוצים שניצור איתם קשר אחת לשבוע, אנחנו פונים כל שבוע לבערך 1,500 קשישים בכל רחבי הארץ, שואלים אותם מה שלומם, בודקים אם יש איזשהו צורך מסוים, אפשר להפנות אלינו אנשים, והתחום שאני, יוסי ברנט, מנהל אותו, מלבב עד הבית, שהוא תחום מאוד מאוד רחב, אנחנו מציעים בעצם כמה סוגים של שירותים, הסוג השירות העיקרי זה בעצם מלבב עד הבית, זה מגוון של תרפיות וטיפולים לאנשים בגיל הזקנה, בדגש על דמנציה ואלצהיימר, אנחנו מגיעים הביתה עם עובד סוציאלית ומרפא בעיסוק, גם לירושלים, בית שמש, מודיעין, מרכז הארץ,
חיפה והקריות, ושנה הבאה אנחנו מרחיבים גם לקצת יותר דרומה, בודקים בדיוק איזה סוג של תרפיה או איזושהי התערבות טיפולית האדם עצמו צריך, ואנחנו מתחילים לתת תרפיה פעם בשבוע. העובד סוציאלית כמובן מלווה גם את המשפחה, כל שאלה שעולה, כל עניין שהם צריכים בו ייעוץ, וגם מלווה את האנשי מקצוע כדי באמת לראות שהתרפיה מותמת עבורם. זה יכול להיות תרפיה במוזיקה, באמנות, ריפוי בעיסוק, אימוני כושר, יוגה, פילאטיס, גינון טיפולי, יש המון סוגים של תרפיות. אנחנו נותנים היום גם את התרפיות האלה באופן וירטואלי לאנשים שלא רוצים להכניס אנשים הביתה. ויש כמובן את מה שעכשיו אנחנו שותפים לו, שנקרא מלבב קהילה, שבעצם אנחנו עכשיו מפתחים הרבה מאוד תכנים עבור אנשי מקצוע ועבור בני משפחה מטפלים. אנחנו מנסים לשים במקום אחד, זה נקרא באנגלית, זה מושג מוכר שנקרא One Stop Shop, מקום אחד, במקום ללכת ולחפש את כל המידע, במקום ללכת ולחפש את כל הכישורים לזום, כל פעם לבקש את זה ולהירשם מראש, מקום אחד שבו אפשר לקבל את כל המפגשים האלה, אם זה קבוצות תמיכה או באופן פרטני, או ייעוץ כלכלי, או אפילו מפגשים עם אנשים כמו ליאת, שתכף אנחנו נשמע אותה, במקום אחד אפשר להגיע ולקבל את כל המידע. אנחנו עובדים על זה כרגע, אנחנו מקווים מאוד שנוכל לפתוח את זה בקרוב באופן מרוכז, ואתם מוזמנים לעקוב אחרי הפרסומים. אפשר לפנות אליי גם באופן פרטי, לכולם עכשיו יש את הוואטסאפ שלי, שזה מאוד נחמד. במפגש הקודם אני שאלתי את כולם אם הוואטסאפים הציקו לאנשים או שלהפך, זה היה מאוד מאוד יעיל, וכולם פה אחד אמרו שזה היה ממש ממש מוצלח. אני רוצה להודות למאיה גוריאל על המפגש שלה. אנחנו עוברים למפגש הבא של ליאת, שהוא נוגע ממש במקום האינטימי ביותר, להכניס אדם שלישי אל תוך הזוגיות הזאת, גם ברמה הטכנית, איך עושים את זה, איך התהליך הזה עובד בכלל, וגם ברמה הזוגית והרגשית, איך אנחנו מתמודדים עם הדבר הזה. אתם מוזמנים גם לרשום את השאלות שלכם, תכף אני אענה להם, וגם בסוף תוכלו להפנות שאלות לליאת. בסוף המפגש אנחנו נעלה דוקטור זאב פרידמן, מנכ"ל העמותה, גם להגיד כמה מילים לגבי מלבב לקהילה ולגבי שאר הדברים שעונים פה הערב. ליאת, אנחנו איתך. אז ערב טוב לכולם. קודם כל אני מודה ככה ליוסי. אני מכירה אותו עוד, את יוסי ואת מאיה אני מכירה עוד לפני כמה שנים, אז אני מודה לך יוסי שהזמנת אותי לכאן. אני אספר קצת על עצמי ואז ככה אני אדבר על הנושא שיוסי הציג. אני עובדת סוציאלית בהכשרתי, יש לי ניסיון של 20 שנה בתחום הסיעוד. לפני שנה התפטרתי מתפקיד בכיר ממנכ"לות של חברה בתחום העובדים הזרים. הייתי בארגון 20 שנה והחלטתי ככה שאני רוצה לפרוץ כנפיים. ופתחתי חברה של קייס מנג'מנט, זו חברה שבעצם מלווה בני משפחות בצמתים, במשברים, ואני מלווה אותם צעד צעד בכל כל נושא, בכל תחום בסיעוד, אם זה מול רשויות, בירוקרטיה, אם זה בהיבט הרגשי. אספתי אנשי מקצוע ממש טובים בתחום פסיכוגריאטר, קליני תקשורת, מרפא בעיסוק, וזה באמת כדי לתת איזושהי מעטפת הרבה יותר כוללת למשפחה, וזה בליווי אישי עם המשפחה, אנחנו עושים צעד צעד, כדי שככה הם יקבלו איזשהו ביטחון. אני אומרת שהיום יש עורך דין פרטי, רופא פרטי, אז זה סוג של באמת עובדת סוציאלית פרטית שתבוא ותעשה עבורם את הכל. לחברה קוראים הולדינג, וזהו, ואני ככה, אז אני בעצם, באמת כשחשבנו על מה לדבר, אז כל הנושא של להכניס אדם שלישי הביתה, או אדם שני הביתה, זה כרגע אנחנו מדברים באמת על שלישייה, אבל אדם שלישי הביתה זה משהו שהוא לא פשוט, זה מעורר מתח וחרדה לבני המשפחה, וגם כמובן להורים המבוגרים, ואני ככה ממשפחות שאני מלווה, אני רואה שיש הרבה פעמים קונפליקט בין הילדים לבין ההורים. הייתה לי לפני שבועיים בת שכתבה לי שהיא מאוד דואגת להורים, והיא רואה שאימא ככה קורסת
תחת הנטל, לאבא הובחן במחלת אלצהיימר, והאימא מטפלת בו בצורה מדהימה. אבל הבת רואה מהצד את האימא שלה, היא כל הזמן נמצאת יחד עם בעלה, והיא לא יוצאת, והיא הפסיקה לעבוד כדי לטפל בו. והילדים מאוד מאוד דואגים להורים, והם ביקשו ממני ככה לבוא ולהיכנס, לראות איך אפשר לבשל את התהליך של לקבל עובד זר הביתה. אז באמת רואים באמת שיש קונפליקט בין הילדים לבין ההורים, וגם הרבה פעמים אנחנו רואים שגם בין בני הזוג מגלים שיש בן זוג שבאמת רואה שרצוי ונחוץ לבוא ולהכניס עובד זר, אבל יש איזושהי התנגדות, שיכול להיות שזו התנגדות שקשורה למחלה. אנשים שסובלים מדמנציה או אנשים שחולים באלצהיימר, אנחנו מגלים התנגדויות לטיפול, וצריכים לעבור איזושהי התבשלות יחד עם האישה, יחד עם הבן זוג, כדי לבוא ולהכניס עובד זר הביתה. למעשה, החשש שהקיים מהכנסת עובד זר, הוא נוגע ככה לכמה היבטים שאפשר מאוד מאוד להבין אותם. אנשים שחיו, הגיעו למצב שככה הם חיים לבד, הילדים יצאו מהבית, ועכשיו הם מרגישים מאוד חופשי בבית, יש להם את האינטימיות שלהם, פתאום הם צריכים להכניס אדם נוסף הביתה. מדברים על נושא של שאנשים שחווים שהם פתאום הבית, הם מרגישים לא חופשיים בבית, פתאום הם צריכים לחשוב איך להתלבש, ולכן זה מעורר איזשהו חשש מצד האישה, מצד הגבר. זה בהיבט של באמת החופשיות, על להרגיש חופשי בבית. מצד שני, יש את ההיבט של עצמאות. החשש שבמידה ויכניסו עובד זר הביתה, אז היכולות שעדיין קיימות לאדם הסיעודי, גם הם יפסיקו, כי המטפל הזר יבוא ויעשה עבורו את הדברים. אז זה ככה חשש שעולה, למרות שמאוד מאוד חשוב שכן באים ומחליטים להכניס עובד זר הביתה, לעשות תאום ציפיות מלכתחילה, זה גם כדי למנוע בעיות עתידיות מול העובד הזר, אבל זה גם כדי להבין בדיוק מה התפקיד של העובד הזר. האם יש לי משפחה שאני מלווה כרגע בתל מונד, שמאוד מאוד חשוב לאישה להגיש לבעלה את האוכל. היא 30 שנה מגישה לבעלה את האוכל, והיא לא רוצה שהמטפלת תגיש את האוכל. אז זה דברים שמאוד מאוד חשוב לבוא ולדבר עליהם לפני, כדי למנוע כמה שיותר, למנוע את המצבי מתח, את החוסר נעימות, כשמחליטים באמת להכניס עובד זר הביתה. אוקיי. הנושא של בהיבט הפיזי, נושא של להכניס עובד זר הביתה, צריך גם לחשוב על לתת לו מקום בבית. יש בתים שזה לא מתאפשר. היום מבחינת החוק צריך להקצות לעובד הזר חדר, ויש משפחות שלא תמיד יש להם את החדר, לכן הם ככה צריכים לחשוב על איזושהי מחשבה, אולי להוציא את האדם הסיעודי לסלון ולתת למטפל הזר את החדר. אז גם בקונסטלציה הזאת צריך ככה לחשוב שיש צורך בהקצאת חדר לעובד הזר. משפחות גם אם יש להם חדר שהוא חדר עבודה, פתאום יש להם קושי לבוא ולהחליט שאותו חדר עבודה שעד עכשיו היה חדר שהוא היה עבור אחד מההורים לעבודה, לקצת לשוטט באינטרנט, פתאום לבוא ולהגיד, אוקיי, את החדר הזה אני מפנה לאדם נוסף, זה גם איזשהו קושי שעולה. אבל זה משהו שכן צריך לדעת עליו מראש. אני מאוד מאוד, כשאני באה ומלווה משפחות, אני אומרת, חשוב לדעת את התמונה מלכתחילה,
הכל, גם באמת את היתרונות שברגע שמכניסים עובד זר, יש איזושהי ירידה אולי במתח, בתפקידים שיש בבית, אבל כן להבין שיכול להיות עלול לקרוא מצבים שאולי הם לא יהיו נעימים, אבל כן לדעת שיכול לקרוא דברים כאלה. מבחינת, לפני שבעצם מחליטים על העסקת עובד זר, ומחליטים שבעצם כן רוצים להכניס מישהו הביתה, אז גם יש את העניין של השגרת יום של בני הזוג, שהם היו רגילים לאיזושהי שגרת יום מאוד מאוד, שגרת יום רגילה, ידעו שהם מתי הם קמים בבוקר, מתי לכל אחד יש את הפעילות, ופתאום כשבן הזוג ככה חולה והוא נהיה סיעודי, אז פתאום שגרת היום של האדם באמת הבריא, האדם החזק, גם כן משתנה, וכשמכניסים עובד זר, זה ככה גם משפחות, הן מאוד חוששות שפתאום, במקום שהעובד הזר יבוא ויעזור לאדם הסיעודי, או גם לאדם הבריא בתפעול הבית, בניקיון הבית, אז כאילו שההורים חוששים שהם יצטרכו לנהל את העובד הזר. ולכן הנושא של תיאום ציפיות בתחילת הדרך, הוא מאוד מאוד חשוב, כדי שברגע שמשפחה בוחרת עובדת זרה, שהיא נראית להם מתאימה, לעשות ממש ישיבה עם בני הזוג, עם בני המשפחה, ולחשוב על מה התפקידים, מה הדברים שלשם מה אנחנו בעצם לוקחים עובדת זרה, מה אנחנו רוצים, איך סדר היום צריך להיות. אני אתן ככה דוגמה של אישה בת 92, ככה שהיא גם מטופלת שהבנות שמו לב שהמטפלת הזרה לא תמיד נמצאת לידה דרך המצלמות, או כשהיא אוכלת ארוחת בוקר בבוקר המטפלת לא יושבת לידה, וזה מאוד מאוד הציק לבנות. ומה שהרגשנו שצריך לעשות שם זה לשבת עם המטופלת, שם המטופלת היא פסולה ואפשר ככה לנהל איתה שיח, עם המטופלת ועם המטפלת לבוא ולבנות את הסדר יום, מתי היא קמה, ארוחת בוקר, איפה היא תהיה ארוחת הבוקר, זמן של טלוויזיה, זמן של מתי לשחק את הרמי קוב, כדי שיהיה איזשהו סדר יום לעובד הזר, כי יש באמת, יש עובדים זרים שהם מדהימים, שהם באמת יודעים לבוא ולתפעל את המטופל ולעשות את הדברים, לא כי אומרים להם, אבל יש מטפלים שצריך לבוא ולרשום להם את סדר היום, כי אם זה לא יהיה רשום, הדברים הם לא יעשו. ולכן כדי למנוע ככה תסכולים של בני המשפחה ולמה היא לא עשתה ולמה עכשיו היא, אפשר לעשות איזשהו לוז שבועי כדי שיהיה איזשהו סדר יום מאוד בנוי ותוכנית תוכנית שהיא מותאמת לבני הזוג. דבר נוסף שמאוד מאוד חשוב לפני שמחליטים זה באמת לראות מה המשאבים של המשפחה. לראות עלות של היום של עובד זר היא עלות ביחס כמובן לדיור מוגן או לבית אבות, היא עלות יותר נמוכה, אבל עדיין היא עלות כבדה. ואם משפחה ככה נכנסת מהר מהר לתוך הדבר הזה, ופתאום הם מגלים שצריך לשלם תנאים סוציאליים, ופתאום הם מגלים שצריך לשלם פנסיה וכל כל, כל מיני רכיבים כלכליים, הם צריכים מראש לבוא ולהיות מוכנים לקבל מאיש מקצוע את כל העלויות, את ה... היום ברשתות החברתיות זה מאוד מאוד ככה מדברים על זה כל הזמן, ועדיין משפחות נופלות, פתאום הן מגלות אחרי שנה שהן צריכים לשלם סכומים לעובד הזר. אז לבוא ולהיות מוכן מלכתחילה לכל ההיבט הכלכלי, יש כמובן את החוק סיעוד מחברת הסיעוד, אז חלק מהכסף המשפחה מקבלת מחברת הסיעוד, והמשפחה ושאר המשכורת המשפחה משלימה, אבל כן לדעת מראש לקראת מה, מבחינה כלכלית, לקראת מה הם הולכים, המשאבים שלהם, לאן הם הולכים
להיות. דבר ככה נוסף שחשוב זה שהבן הזוג החזק, הבן הזוג הבריא, צריך להיות מספיק לבדוק את עצמו מתי הוא באמת תחת נטל, מתי הוא מגיע למצב שהוא לא מסוגל יותר לבוא ולטפל בבן הזוג שלו. אני תמיד אומרת שהבן הזוג החולה הוא עטוף, הוא עטוף, לוקחים אותו לרופאים, לוקחים אותו, הוא הולך למרכז יום, הוא מקבל חוק סיעוד, אבל הבן הזוג צריך המון המון תמיכה, וכדי שהוא לא יקרוס, וכדי שהוא לא יקרוס תחת הנטל, צריך לבוא וככה לתפוס את זה לפני שהוא קורס. אני יודעת שיש עניין של התבשלות בתוך התהליך הזה, אבל כדי לשמור על איזושהי רווחה נפשית של הבן זוג הבריא, וכדי כן לקבל את הכמה שעות של העברור, אני אספר לכם עוד מקרה, זוג בירושלים שפנה אליי, הוא ככה 1.90 מטר, איש שבא ככה לשעבר, לא רואים באמת עצמאי ולא רואים עליו כלום, וככה שהוא התחיל לדבר, הבנתי שהמצב אצלו זה מנטלי, והאישה התחילה לחשוב, רוצה ככה לשמוע מה צריך לעשות, איזה זכויות מגיע לה, והתחלנו ככה לעבוד על זה, והיא קיבלה הרישיון לעובד זר, אבל היא כותבת לי כל כמה זמן, ליאת אני עדיין לא שם, ליאת אני עדיין לא שם, כי גם בן הזוג צריך להתבשל בתוך הדבר הזה, אבל מאוד חשוב שהיא לא תגיע למצב שהיא קורסת, כי כרגע היא נמצאת במצב שהוא לא יכול בלעדיה, אם היא לא נמצאת בסביבה שלו, הוא ככה נכנס לאיזשהו לסטרס ומחפש אותה. ולכן חשוב כן להכניס איזושהי עזרה חיצונית כמה שיותר מהר, ולא להגיע לידי קריסה. רגע, נראה אם אני... זהו, עכשיו עוד דבר שככה אני אומרת, ברגע שמחליטים, שמכניסים עובד זר, וגם העובדים הזרים, אנחנו ככה שוכחים, שהם גם צריכים תמיכה. הרבה פעמים עובדים זרים מתמודדים עם מצבים לא פשוטים, עם חולה אלצהיימר שמתייחס אליהם בצורה לא נעימה, מדבר בצורה לא יפה, אני נתקלתי באלימות. גם המטפל הזר צריך ככה לבוא ולעשות איתו אחת לכמה זמן שיחה, לבדוק איך הוא מרגיש, אם יש איזה שהם דברים שהוא רוצה ככה לפתוח, כדי שבאמת ליצור איזושהי אווירה בבית שהיא תהיה נעימה גם עבורו. הכניסה של עובד זר היא מצב עדין. מצד אחד אתה באמת מעסיק, אתה מעסיק אדם, נותן לו שכר. מצד שני, אתה נותן לו את האדם הכי יקר שלך, שהוא לטפל בו. והכובע הזה, שאתה בא ונמצא, מצד אחד אתה מעסיק, ומצד שני הוא גר אצלך, והוא כבר נהיה בן בית, הוא מצב מאוד מאוד עדין. לכן מאוד חשוב לדעת איך לשמור על איזון, ברגע שמחליטים ומכניסים עובד זר הביתה, לשמור על איזון נכון במערכת הזוגית, במערכת המשפחתית, לבוא מצד אחד להיות במקום של כן המעסיק, אבל מצד שני באמת מהמקום של החמלה שאותו מטפלת זר, גם הוא עובר דברים עם המטופל. באמת, ושוב אני תמיד אומרת, הקושי לבוא ולהיות בשני הכובעים האלה, זה לא פשוט. מלכתחילה לבוא ושמו כאילו על מי שמעסיק עובד זר, שמו עליו בעצם את הכובע הזה. להיות מצד אחד מעסיק, אבל מצד שני, הוא חי אצלי. כבר יש, נשים אומרים, היא כבר כמו בת בית שלי. אז באמת זה ככה נושא עדין, ולכן צריך לעשות אותו בצורה נכונה. זהו.
תודה רבה ליאת. אני פותר עכשיו ממש ממש תודה. אני חושב שהקפנו גם את כל ההתמודדות עם הפגיעה בבריאות או בתפקוד של בן זוג אחד לעומת השני וההתמודדות עם זה, וגם טכנית איך אנחנו מכניסים באמת את העובד זר הביתה. אני בטוח שיש פה שאלות לאנשים. אני פותח עכשיו את המיקרופונים למי שמעוניין או מעוניינת, ונשמח לשמוע שאלות, כמובן להפנות את השאלה לכל אחת, אוקיי? אפשר להפנות למאיה או לליאת. מאיה וליאת גם יכולות לענות כל אחת על פי תחום העיסוק שלה, ואתם מוזמנים כרגע להעלות שאלות. אני רציתי לחזור לעניין שבעצם של אדם לא צלול, על ההתנגדות שלו בעצם שייכנס גורמים מטפלים או ללכת למסגרות, ומה עושה בעצם, איך עומד הבן זוג החזק אל מול הסיטואציה הזאת? זה מורכבות וזה לא פשוט. אני כרגע, אני חייבת להגיד שיש לי משפחה שעל זה אני בדיוק עובדת, הבן זוג לא מוכן לבוא והוא מתנגד נחרצות למטפל, להכניס מטפל הביתה, הוא דמנטי. ואשתו מבקשת, כן, אשתו והילדים רואים כן צורך להכניס מטפל זר, ואנחנו פשוט עובדים על זה. אני מגיעה לשם אחת לכמה זמן, יש לו כן רגעים של צלילות ככה שאפשר ככה לתפוס את זה, ואנחנו עושים את זה בהדרגה. אז כרגע מה שהחלטנו זה להכניס, למצוא עובדת זרה ולהכניס אותה בהדרגה, שבהתחלה היא תבוא נגיד כמה פעמים בשבוע לכמה שעות. אחר כך להעלות את הימים ליותר ימים ואת השעות ליותר שעות, כדי שהוא יבוא ויתרגל לזה שתהיה מישהי בבית. אם אני אוכל להעיר משהו, ליאת. זה דבי, אני עובדת סוציאלית במעלה אדומים. דבר אחד שיכול להיות שפספסתי וכן אמרת ותתקני אותי, אם לא, אני חושבת שבני המשפחה צריכים לזכור שבת הזוג הבריאה שנמצאת בבית וקיבלה את העובד הזר זקוקה לתמיכה לא פחות. דיברתי על שבן הזוג... רק שנייה, רק רגע, שנייה. וצריך לתת לה את המקום כי היא קיבלה מישהו הביתה. אז נכון, לא רק שהיא צריכה לשחרר את הטיפול בבעלה או הוא באשתו, היא גם יש לה את הבעיה המאוד עקרית שיש לה מישהו זר שמסתובב לה בבית. ובני המשפחה צריכים להבין שנכון, אולי הקלתם על האמא או על האבא, אבל נפשית היא זקוקה להרבה הרבה תמיכה והרבה הרבה דברים, ומישהו שיהיה שם בשבילה, ולא כל הזמן לחולה. לא לשכוח אותה. זה החלק בעצם הבא של השיח פה, של באמת ניהול חיי זוגיות בעת העסקת עובד זר. זה בדיוק החלק הבא של השיח צריך להיות, שכמה זה קשה ולהתמודד עם כל הדבר הזה, וכמה באמת עזרה אותו אדם, אותו בן זוג בריא, צריך את התמיכה, צריך את החיזוקים, שזה הפתרון הנכון שהוא עשה, שזה בסדר גמור שהוא עשה את זה, שהכניס את העזרה. כי זה מועיל לכל המערכת, כי זה מחזיק אותו או אותה, יותר שמורים, יותר חזקים לאורך יותר קילומטראז' לריצת מרתון ולא לריצה קצרה של טיפול בבן הזוג החולה. זה כל כך חשוב לתת את החיזוקים האלה לבן הזוג הבריא, ובאמת את השיחות תמיכה האלה ואת העזרה מבני המשפחה ומהילדים, של לחזק אותה בהחלטה שהיא עשתה ובשיקול הזה שהיא שקלה, והכניסה את העזרה הנכונה הזאת גם לעצמה וגם לבן הזוג. כי בסופו של דבר, ואני באמת מאמינה בזה, ומטפל הוא כמובן טוב, אני מאמינה בכך שיש מטפל מתאים וטוב בבית, זה עוזר לכולם, אבל צריך לתת, זה כמו שיש שני ילדים שמגיע הילד השני ולא מזניחים את הילד הגדול שיש את התינוק, אותו דבר, לא מזניחים את ההורה הבריא גם במצב הזה שיש מטפל בבית. חד משמעית, הוא צריך את התמיכה הנפשית, את התמיכה הרגשית, את החיזוקים האלה, שהוא עושה נכון, שהוא עושה את הצעד הנכון, לא ולבן הזוג שלו. שזה הנכון. אני רוצה להגיד, אני מוכנה לספר גם, אני יכולה לדבר? כן. אני במצב של לפני 8 שנים, הבן זוג שלי חלה, והצעירים, ניסו לשכנע אותי לקבל עובד זר. לפני 5 שנים אני כבר עם עובד זר בבית,
וזה בדיוק כמו שאומרים, אבל זה לא כל כך עוזר, שנכון, יש לי מטפל נהדר בבית, שהוא מטפל בבעלי יפה, אבל לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש פעמים, יש מתח ביני ובין המטפל, שזה גרם לי לצאת מהבית עם בכי, היפצויות, של דברים שהם לא מוכנים לשמוע, והכל נפל עלינו, ובאמת אין לנו תמיכה, אני, כאילו מהצד של עובד זר, כדי שאנחנו יכולים לפנות למישהו שיפנה לעובד זר, להגיד, נכון, לא אמורים לעשות את זה, כי הם כבר מתחילים להיות הבעל הבית שתוך הבית, ואנחנו מרגישים, אני אישית מרגישה כאורחת בתוך הבית, אני לא יודעת אם זה הטעות שלי שאני התחלתי, אבל נכון, אנחנו לומדים רק מהטעויות שלנו, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות. אני גם בהתחלה רציתי רק אישה בבית, כי אמרתי מה, גבר בבית לא נראה לי, ובסוף לקחתי גבר כי החברה שכנעה אותי שהגבר זה יותר טוב, כמובן, כנראה שזה היה החלטה נכון, אבל לא פעם ולא פעמיים אני רוצה, אני צריכה לברוח, ועוד עם הקורונה הזה עכשיו, אין לה לברוח. זאת אומרת, אי אפשר גם להגיע לילדים, אבל אנחנו לא יודעים לאן לפנות, שיש לנו את הבעיה, אין לנו לאן לפנות. זה הבעיה שלנו בין עובד זר, בין, אני לא יודעת מי. תודה רבה, קרן. קודם כל, ממש ממש תודה שנפתחת ושיתפת. עצם זה שאת באה ופותחת את העניין המאוד מאוד אישי הזה, שיש לנו פה עשרות ומאות אלפי אנשים שמתמודדים עם זה, והקושי הכי גדול שלהם זה באמת לצאת החוצה ולשתף את זה. אני חושב שזה באמת לא מובן. יש הרבה מאוד משפחות שפונות רק אחרי הרבה מאוד זמן, ואפשר להפנות את זה גם אליית וגם למאיה, אבל זה בהחלט נושא מורכב. זאת אומרת, אם אני רק... הקצרת מה שאמר, זה בעצם, אני הכנסתי עובד זר הביתה, ואני מכניס, אני אישית עכשיו מרגישה כאורחת, כי הוא משתלט על הכל. גם על הטיפול בבן הזוג שלי, גם על הניהול של הבית, על הסדר יום, זה כבר לא ממש הבית שלי שאני ניהלתי ביחד עם בן זוגי, אלא מישהו זר שהכנסנו הביתה, שהוא לא דובר גם את התרבות שלנו, כן? אנחנו צריכים לזכור שהשינוי התרבותי בתוך הבית הוא עצום, כן? זה בהחלט נושא מאוד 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 קשה. קרן, אני, כל שני דברים אני חייבת להוסיף. אני אמרתי גם בהרצאה, אני חושבת שבני הזוג, בני הזוג החזקים, הם זקוקים לתמיכה, כל הזמן אני גם אמרתי את זה, בעיניי, האדם החולה מקבל טיפול, הוא מקבל את העובד הזר, הוא מקבל, לוקחים אותו לבית חולים, לרופאים, למרכז יום. בן הזוג שנמצא ליד, זקוק להמון המון תמיכה והעצמה, וכן, כן, לבוא ולתת לו את המקום הזה. קרן, לשאלתך, אני חושבת שזה לא מאוחר, כן חשוב להכניס איש מקצוע שיבוא ויעשה איזשהו רה-ארגון חדש בבית. כן לבוא ולהבין שאת בעלת הבית, למרות שאני יודעת גם שבני משפחה באים ואומרים נורא חוששים שאם פתאום נשנה איזושהי התנהגות אז המטפל יקום וילך. אפשר לעשות לא פעם אחת ולא פעמיים אומר טוב אני אקום ואני אלך, ואני אומרת לו אז תלך, כמובן לא הולך, אבל הוא לא ילך, הוא 5 שנים אצלך והוא לא ילך. אז יש אפשרות לבוא ולעשות רה ארגון בבית, והמצב הוא לא, המצב האידיאלי זה לא שהמטפל משתלט ונהיה מנהל את הבית, אלא באמת נוצר איזושהי מערכת. ברור שיש מתחים, אנחנו בני אדם, גם בין בני זוג זה קיים, אבל זה לא המצב האידיאלי שבין העובד הזר בא ולוקח על עצמו את הבעלות בטיפול, את הבעלות בבית. לכן צריך מאוד מאוד חשוב לעשות תיאום ציפיות והגדרת תפקיד מלכתחילה. אני רציתי להגיד משהו, אם אפשר? יוסי? היי, אסתר. היי. אני עובדת סוציאלית במלבה בד הבית, אבל אני עכשיו מדברת בתור אישה שכן הייתה עם עובדת זרה בבית, וכמה שהיה קשה, ואני רוצה להזדהות מאוד עם מה שלי את אמרה. זה היה מאוד חשוב אחרי שבוע או שבועיים לעשות חוזה עם המטפלת,
להבהיר בדיוק מה תחומי התפקיד שלה, כי אחר כך זה הולך והם כאילו משתלטים על מה שהם רוצים לעשות ולא מה שאת רוצה שהם יעשו. מאוד קשה. היא רצתה לעשות את כל הכביסות וכל הבישולים וכל זה, אמרתי לא, לא, זה לא בא בחשבון. תחשבו על זה, כל מי שמכניס עובד זר בבית, יש לחברות הסיעוד, יש להם חוזים מיוחדים לעבור את זה, לחתום על זה, לקבוע בדיוק מה סדר היום, זה ממש עוזר. החוזה שבדרך כלל תאגיד מביא, זה חוזה מאוד סטנדרטי, אני תמיד אומרת להוסיף נספח, באמת כמו שאמרתי, מגדרת תפקיד, כי בבית נגיד איפה שאני מלווה, היא גם אמרה, אני לא רוצה שהמטפלת לדוגמה תיכנס למטבח. כרגע היא לא רוצה, זה התפקיד של האישה, לא לקחת ממנה את התפקיד, שהיא תרגיש עדיין זה שמכניסים מטפל זר עבור בעלה. היא רוצה עדיין, יש דברים שהיא עדיין רוצה לעשות בבית. לכן מאוד מאוד חשוב לבוא ולהגדיר מלכתחילה את הדברים. אני רוצה רגע להוסיף, קרן ואסתר, אתם שייכות ככה לקבוצת המשפחות הצעירות של המטופלים הסיעודיים, ויש הבדל בין בית של בני זוג צעירים ולבין בית של בני זוג קשישים מבוגרים, שאחד מהם הוא סיעודי והבן הזוג השני הוא גם קשיש מבוגר ונכון בריא, אבל לא תמיד חזק. וללא ספק, תאום הציפיות הראשון והגדרות התפקיד הראשוניות הן מאוד מאוד חשובות, אבל הן מאוד שונות גם מבית לבית, גם מתרבות לתרבות, וגם מי המטופל, האם הגבר הוא המטופל או האישה היא המטופלת, זה מאוד מאוד משתנה. ולכן זה מאוד אינדיבידואל לכל בית, יש זוגות שיעדיפו גם שהאישה היא החזקה והמטופל זה הגבר, הבעל, יש בתים שיעדיפו שיקחו באמת כל התפקידים של הבית, וזה נורא נוח וזה נורא משחרר, והכל בסדר, ויש כאלה שלא. לכן הגדרת תפקידים וחוזה, אם זה בעל פה ואם זה כתוב, מלכתחילה, הוא מאוד מאוד חשוב. זה אי אפשר ממש להקטין את החשיבות של הדבר הזה. להפך, זה מאוד מאוד צריך להדגיש את החשיבות של הגדרת תפקידים ראשונית, ואם דברים מתפלקים באמצע ודברים מתגמשים באמצע, תמיד לוקחים צעד אחורה, גם דברים משתנים. וגם אם שינויים במצב, אז התפקידים שלוקח המטפל כלפי המטופל הם כמובן יותר גדולים. אבל הכל צריך להיות בהסכמה וברשות אותו בן זוג בריא וחזק או קשיש או צעיר, זה לא משנה. זה מאוד מאוד חשוב שזה יהיה בהסכמתו ואיתו. החוזה צריך להיות כתוב איתו, חוזה שבעל פה, חוזה שבכתב, זה לא משנה. אבל ההסכמות צריכות להיות. אחרת... בקונסטלציה כזאת של בני זוג שנכנסת צלע שלישית, של כמו שיוסי אמר, וזה כל כך חשוב, זה אדם מתרבות זרה, צבע זר, סליחה שאני אומרת את זה, שפה זרה, דת כמובן זרה, מאכלים זרים ושונים לחלוטין, זה צפרדע קשה מאוד לבליעה, באמת, זה מאוד מאוד קשה, עם כל זה שהם באים לעזור ולטפל, אבל עדיין הם באמת באים לעזור ולטפל. אבל צריך להיות הכל בהסכמות, הם צריכים לדעת את גבולות התפקידים שלהם, את גבול המקום שלהם, ולכבד את הדברים. ודברים משתנים עם הזמן, ואם משהו מתפלק, אפשר תמיד לשנות את הדברים, לתקן אותם, להגדיל תחומי אחריות, להקטין תחומי אחריות, מה שנוח, אבל המעסיק הוא זה, בן הזוג החזק, שהוא זה שצריך לקבוע את גבולות התפקידים של המטפל. כי ממנו לא לוקחים את התפקידים שהוא רוצה עדיין לבצע, אם זה למען בן הזוג שלו, ואם זה... למען הבית שלו. תודה רבה לקרן על השאלה. יש עוד מישהו שרוצה להעלות שאלה אחרונה? כן, אני בבקשה. אני גרה במקום שהוא קטן, ויש הרבה רצון מצד הקהילה לסייע. זה אף פעם לא מתממש במעשים. יכול להיות שאפילו אנחנו קצת עוצרים את זה, אבל באיזשהו מקום, אני רוצה להגיד שזה לא חס וחלילה ישמע כאיזה טרוניה כלפי הקהילה שבה אני חיה. הקורונה חידדה לי דבר אחד, והדבר הוא שאני גם נמצאת בקו התפר של בין עובד זר ללא עובד זר בדילמה הזאת,
ואני רוצה לומר לכם שאחד הדברים שאני נתקלתי, ואז כשהתחלתי לברר במשפחות האחרות, אז התברר לי שזה לא רק אני, שבעצם אין בתוך המערך, בתוך המועצה, אדם שהוא מומחה בטיפולים במשפחות שזקוקות לעזרה הזאת. אני על עמותה שלכם למדתי רק לפני יומיים, אני עוד לא למדתי את העמותה, אני לא הבנתי עד הסוף מה בדיוק אתם עושים, אבל אני רוצה לומר לכם שברגע שאני מנסה להתחיל להפריט את הדבר לפעולות שאני צריכה לעשות, כדי להגיע למצב של עובד זר אופטימלי שמתאים לצרכים שלנו, האי-בהירויות והסתירות בין הדברים, ולא נעים לי להגיד לכם, אבל כמה שיחות שניהלתי עם כל מיני ארגוני כוח אדם כאלה, פשוט חוררו לי את הנשמה עוד לפני שעשיתי את הצעד הראשון. התחושה שלי הייתה שזה פשוט נהפך לעסק כלכלי רווח עבור כל מיני גורמים, שאני כאדם שכרגע נמצא במצב קצת מוחלש, כי איבדתי, כמו שאמרתם, את הצד השני וכולי, יוצאת מתוסכלת ומפוחדת לפני שאני בכלל ניגשת לנושא הזה. אז אתם מציירים פה תמונה מאוד יפה, שיש עזרה של בני משפחה, ויש ויש ויש. רבותיי, הרבה פעמים את המצב הזה אנשים נתקלים בו, כשאין את הדברים שאתם אמרתם. אין משפחה עם גב כלכלי, ואין משפחה עם גב תמיכתי, ואין ואין ואין. מה קורה אז לבן אדם שצריך להתמודד עם כל הדברים האלה לבד במדינת ישראל, ביישוב שהוא פריפריה, ובביבול נוראי שאני מקבלת מידע, כל מיני גופי מידע מהאינטרנט, שאני באה אחר כך ומנסה ליישב אותם בדעתי ולעשות מעשים, ואני לא מבינה מה אני צריכה לעשות. הביבול נוראי, כן. שנייה, מיה, מיה, שנייה. רגע. קודם כל, אני באמת רוצה להודות לך על מה שאמרת. אנחנו צריכים לתת מנקודת הנחה ראשונה שאדם בא אלינו בפני עצמו, בלי גב כלכלי, בלי גב משפחתי, בלי תמיכה ולתת לו את מה שהוא צריך. אני כן רוצה לציין פה את דבי מהרווחה במעלה אדומים שהזכירה לי, ואני מודה לה מאוד. יש לא מעט רשויות בישראל, יכול להיות שגם באזור הפריפריה, ואם לא, אז אפשר ליצור איתנו קשר מחר, ואני אתן את שאר המידע שאצלנו, שיש להם באמת עובדת סוציאלית שיושבת עם האדם עצמו, גם אם אין את העורף המשפחתי ואת הכלכלי, ופורסת בפניהם את כל האפשרויות שיש. זאת אומרת, לצערנו הרב, יש עכשיו את הקורונה, אבל אולי בזכות הקורונה באמת עכשיו הצלחנו, ולא רק אנחנו, כן? הזכות היא לא שלנו. אנחנו הצלחנו להנגיש הרבה מאוד שירותים בצורה וירטואלית לאנשים בכל הארץ, ואני גם אגיד לך שלפני כמה חודש בערך היה גם מפגש עם אנשים גם מהעולם עצמו, דוברי אנגלית שמטפלים בהורים שלהם שנמצאים פה בארץ, אין להם אף אחד בארץ, אין להם את האפשרות לשלם עבור השירותים, ובאמת הצלחנו להביא להם איזשהו משהו שנקרא שיטת תיקוף, אפשר אחר כך גם לקרוא מה זה, ובאמת לראות איזה כלים אפשר להתמודד כשאין לך את כל היכולות האלה. אבל זה באמת משהו שהיא צודקת, יש המון, יש עשרות אלפים ומאות אלפים בני משפחה שאין להם את הילדים לסייע, אין להם את האפשרות לשלם הרבה מאוד כסף עבור שירותים, ובאמת צריך להנגיש כמה שיותר שירותים חינמיים באמצעות הזום, באמצעות המדיות השונות, באמצעות הרווחה, כמו שדבי אמרה, כן? שאפשר לגשת ולשבת עם מישהו ולקבל שם את הכלים שהמדינה מוכנה לספק, כן? אני רוצה רגע להוסיף משהו, לילי, קודם כל, אני לא יודעת אם אני אוכל לעזור לך ברמה המעשית ממש, אבל אני בוודאי שאוכל לעזור לך ברמה של מידע מדויק, אבל ממש מדויק, בכל התחומים הקשורים למטפלים, אם זה ישראלים ואם זה זרים, בכל הקשור לפרוצדורות, עלויות, מיצוי זכויות והכל, אז אני מוכנה שתקחי מספר טלפון שלי האישי ותדברי איתי מחר, ואני בשמחה אעשה את זה, ואת הכל אני אדייק לך בצורה הכי ברורה. מבחינת עזרה מעשית, אני פשוט לא יודעת איפה את גרה, אז אני לא יודעת אם אני אוכל לעזור, אבל אני אוכל אולי גם להפנות ולהמליץ לאן לפנות, אז אני אשמח כמובן. גם מדויק זה כמעט בשבילי נוסחת קסם כדי להגיע להחלטה נבונה.
מידע מדויק, לילי, מידע מדויק. אני אדייק לך עד הפרט האחרון כל דבר. אז באמת, אני לא יודעת אם אני אוכל לעזור ברמה מעשית, כמו שאמרתי, מטפלים אם תצטרכי, תחליטי, אבל ברמת מידע, כדי להוציא אותך מהבור שבו את נמצאת, מהבלבלה הזאת, תקחי טלפון, אני אדייק לך את המידע. בשמחה, בשמחה רבה. ואני רוצה... אני רק אוסיף על מה שיוסי אמר, שאני באמת נתקלת באיזה חוסר הבנה וחוסר ידע באמת מזעזע, גם של עובדים סוציאליים, גם בבתי חולים, גם בלשכות רווחה, גם בקופות חולים, הם לא יודעים, הם לא יודעים מידע. ואני יודעת שאני ברמה אישית כבר הצעתי את עצמי, שאני אבוא ואני אתן מידע בישיבות נרחבות של צוותים בבתי חולים, וכן, כן, כן, וזה פשוט לא יצא, וזה באמת מאוד חבל, כי צריך כל לתת מידע. לתת מידע, להעצים אותם, כדי שיעצימו את המטופלים שלהם בבתי החולים, אבל זה המצב, אני יכולה לעזור איפה שאני יכולה לעזור, ואני אשמח כמובן. הייתה פה מישהי שמקודם עלתה שביקשה לדבר? כן, אני רציתי. ענבר, כן. יש כאן עוד גברת אחר כך, יוסי. אוקיי, פשוט אנחנו רוצים לסיים עד השעה 9:30, אז ננסה לקצר. בסדר. אז קודם כל, מאיה, אני רוצה להנגיש את עצמך לעובדים סוציאליים, אני ארגיש בתור, אין לנו, ביישוב שלנו זה לא משהו שאנחנו... ענבר? שומעים. ענבר, אנחנו לא מצליחים לשמוע אותך, אז אם את רוצה... אוקיי, בקיצור, אני אשמח מאוד להיעזר בכל הנושא של... לבני משפחה מטפלים. אני עובדת סוציאלית במועצה קטנה, ובהחלט אין לנו את כל המידע הזה. איפה את עובדת סוציאלית? באיזה מועצה? מועצה מקומית פרדסיה. אז מהקרבה. בזום אשמח. מצוין. מצוין. אנחנו גם רוצים להנגיש את כל המידע לבני משפחה מטפלים. גם הסטודנט שלי פה, והפרויקט שלנו. אוקיי. ענבר, גם אני יכולה בשמחה לתת את המידע. מאוד מאוד נשמח, אני כבר לקחתי מיוסי, ועברתי ליוסי פרטים כדי שאני אוכל להיות אתכם בקשר. מעולה, תודה רבה. ויש מישהו אחרון שביקש להעלות שאלה? שאלה קטנה קטנה על זה. כשאתם אומרים אנשי מקצוע שיושבים עם בני משפחה ועושים את כל החוזה וכו', אתם מדברים על אנשים שבאים מטעם החברות של או אתם מדברים על באמת כל איש מקצוע אחר, אם זה מתוך הרווחה ואם זה מתוך בית חולים וכו'. האם זה משהו שהחברות אמורות לעשות? החברות אמורות לעשות, בהחלט. חברה צריכה לשלוח עובד סוציאלי הביתה לביקור קודם כל מקדים וראשוני, אם זה לגבי מטפל ישראלי, אם זה לגבי מטפל זר, עושים ביקור, היכרות, הבנת צרכים, לעשות הערכת צרכים, ולהסביר למשפחה את הכל, לפרוס את כל האופציות ואת כל האינפורמציה, בפירוש תאגיד אמור לעשות את זה. עכשיו, אולי היום בימי הקורונה אי אפשר לבוא אולי פיזית, גם תלוי מתי, תלוי למי, שגם את זה אנחנו עושים כמובן אצל לקוחות שלנו כאן, אני חברת ציוד ירושלמית בפריפריה שלנו כאן, אבל בהחלט זה מה שצריך לעשות, כן, ללא ספק. אבל לא, לא לשכות רווחה וכדומה, התאגידים וחברות הסיוד. תודה רבה. יש זמן עוד מישהי אחת שביקשה. אני רוצה לדבר, אפשר? רותי, כן. האישה שדיברה קודם, היא ממש הביאה, זה מקום שאני נמצאת בו. לי, גם כן גרה בפריפריה לפני מחשבה לעובד זר, כבר עשינו אפילו רישיון, וגם כן אני לא יודעת איך להתנהל מול זה, אין לי לאן לפנות, וממש הייתי שמחה לקבל מידע. רותי, אז אותך אני מזמינה אליי, בשמחה רבה אני אתן לך את המידע. אז איך אני מגיעה אליי? אז אני דרך יוסי. אפשר הכל דרכי, אם למישהו יש שאלות, תקשיבו, יש בזמן הקורונה ובכלל הרבה מאוד אנשים טובים, גם שלא קשורים להם אל הבב, אנשי מקצוע, יש פה מישהו בשם דוד כאן, הוא גם נכבה אל הכלים, המון שנים בתחום הזקנה, תחום הייעוץ, יש לו לב טוב,
יש פה הרבה מאוד אנשי מקצוע שאפשר לפנות אליהם גם ברווחה. תראו, לפני שנתיים, שלוש, אני לא בקי בתחום הסיעוד. היה את הרפורמה בתחום הסיעוד, ומשרד הרווחה פשוט החליט לקחת הרבה מאוד עובדים סוציאליים, ולהכשיר אותם לטובת בני משפחה מטפלים. אז זה קיים ב-30 ומשהו רשויות, ולאט לאט זה יתרחב. יש לנו כבני משפחה מטפלים עכשיו קושי, עכשיו אנחנו צריכים את הפתרון, נצלו את זה שיש הרבה מאוד אנשי מקצוע טובים, שבאמת רוצים בטובתכם ויתנו לכם את השירות ללא עלות. כמובן שיש אנשים שיתנו את זה ללא עלות, ואחר כך גם אפשר לקבל שירות בתשלום, אבל גם יש אנשים שמטוב ליבם יסכימו לתת את הייעוץ הזה, יש עמותות, ארגונים, כמו שלילי אמרה, זה קושי מאוד גדול ללכת עם העגלה של הסופר ולקנות את כל המידע שקיים ברשת. תבחרו מקום אחד שהוא מוכר, אם זה תחום הרווחה או עמותות מאוד מאוד גדולות בתחום הזקנה, תיפגשו עם אדם אחד, קבלו את המידע, תמיד אפשר לבדוק את המידע הזה, לחלוק על המידע, אבל שלא תלכו להרבה מאוד אנשי מקצוע, שבסוף זה יהיה באמת בלבול מאוד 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 גדול. אפשר לשלוח אליי את כל הפרטים, אני אנסה מחר להשיב לכולם. אם יש למישהו עוד משהו קטן להגיד, אז אני אשמח לסכם רגע, ולהעלות את זאב פרידמן. רציתי להגיד רק מילה, אני מנהלת רווחה בכפר ורדים, וחשוב שתדעו שכל המידע הזה נמצא בתוך הרווחות. זאת אומרת, אנחנו היום ממש מקבלים מיומנות, כל הזמן משתכללים בנושא אזרחים ותיקים, וכל הנושא של עובדים זרים, וכל המיצוי זכויות בעצם, שאם אתם פונים בתוך היישובים שלכם, ואני גם בפריפריה, אנחנו אמורים לדעת את כל המידע הזה, אני אומרת ואנחנו נחשפים כל הזמן לעוד מידע ולחדשנות. אז תרגישו חופשי לפנות, אנחנו פה בשבילכם. אני חושבת שאת מדברת על ארץ ישראל אחרת. אנחנו לא מאותה מדינה. אני מקווה שכולנו באותה מדינה. אז יכול להיות לא, אבל יכול להיות שמה שלילי אומרת, שבאזור שלה, ולא משנה איפה היא גרה, המידע פחות ניתן, אז אפשר לפנות למקומות אחרים, אפשר לפנות אלינו, לעמותת עמדה, למרכז הישראלי לאלצהיימר, לעיריית ירושלים, אני יכול לקחת אפילו מישהי שתשב איתך לשיחה, מאיה, ליאת, יש אנשים שיסכימו, וזה לא רק אלייך, כן, אנחנו לא מנסים לפתור פה איזשהו מקרה פרטני, אנחנו רוצים שאנשים ידעו, שאפשר לפנות בכל עניין שקשור לתחום הזקנה, ואם אנחנו לא נוכל לתת את המידע, אנחנו נגיד שלנו אין את המידע, ואנחנו נדע בדיוק להפנות את זה. זה ממש ממש חשוב. אז אני רק רוצה לסכם ולהגיד, יש עוד המון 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 שאלות, יש עוד המון נושאים לדבר עליהם, אפשר להפציץ את הוואטסאפ שלי, אני ממש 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 אוהב את זה, אני מזמין את כל מי שרוצה להעלות נושאים למפגשים, אנשי מקצוע שרוצים להעביר גם את המידע בהתנדבות מלאה, כמו שכולם עושים במלבב לקהילה, אתם מוזמנים בשמחה, בני משפחה מטפלים, אני מחבק אתכם, באמת, אתם הגיבורים שלי, ואני באמת מודה לכם, ותעלו נושאים בוואטסאפ כמה שאתם רוצים, ואני באמת שמח, ואני מזמין פה את דוקטור זאב פרידמן, לבוא ולסכם באמת את המפגש הזה לקראת המפגשים הבאים. טוב, ערב טוב, אני ממש בכמה דקות, אני חייב לומר לכם שזה באמת היה מפגש, השתתפתי בו מההתחלה, מפגש מרתק, חשוב מעין כמוהו. אנחנו היום בשנת ה-40 למלבב, אני נמצא במלבב שנתיים וחצי, אבל נמצאת איתנו כאן במפגש אישה יקרה מאוד, עתירת זכויות, שקוראים לה לאה אברמוביץ', שהיא עובדת סוציאלית, שהיא הייתה בעצם יסדה את מלבב, ביחד עם פרופסור ארנולד רוזין, זיכרונו לברכה. כבר לפני 40 שנה הם הקדימו את זמנם, והם ראו באמת אנשים, וגם בני משפחה, בדמנציה, בשערי צדק, ואז הם שאלו את השאלה, נו, אז מה קורה? הם חוזרים לקהילה, מה קורה איתם בקהילה? אנשים שגם נכנסים לבית חולים ויוצאים, ויש תחלואה כפולה וכו' וכו'. ואז הוא קם המועדון הראשון, ואחר כך הוא הפך למרכז יום, ואחר כך נוסף עוד מרכז ועוד מרכז, ועוד פעילויות, ואז נוסף הסיעוד, ואז נוסף השיעורות של מלבב עד הבית. ואמינו לי, יש כל כך הרבה מה לעשות. ואנחנו החלטנו בשנת ה-40 למלבב,
שזה יחול ביולי בשנת 2021, הנה השנה החדשה הלועזית שאנחנו נכנסים, להתמקד בנושא של מה שאנחנו קוראים מלבב לקהילה. והמפגש הערב, שהוא מצטרף למספר מפגשים שהתחלנו בו בימי קורונה, אנחנו רואים באמת חשיבות רבה להנגיש את ה... להפגיש בין צרכים ובין משאבי ידע וניסיון, לעשות את ההפגשה הזאת באמצעות הזום. הקורונה עשתה גם דברים טובים, היא גילתה לנו את הזום, והיום בצורה הרבה יותר יעילה ומועילה אנחנו יכולים להנגיש ולהיפגש וליצור כאן סוג של קהילות, קהילות סביב צרכים, שאפשר אחר כך להמשיך עם הנושאים האלה בקבוצות, ואנחנו רואים את מלבב לקהילה כספינת דגל, שאנחנו רוצים באמת לפתח יותר ויותר סביב סוגיות שונות, עם מומחים, עם אנשי מקצוע, להביא הרבה מה שנקרא פרקטיקה, לא מלמעלה, לא ככה באופן תיאורטי, אלא דווקא להביא את הפרקטיקה ולתת דגש רב לבני המשפחות, גם לאנשי מקצוע, אבל בעיקר לבני המשפחות, ובאמת לספק סוג של פרקטיקה, ניחוח עבודת השדה, לתת, וכמובן זה גם עניין שאינדיבידואלי, אנחנו רוצים גם לפתוח את זה אחר כך לקבוצות, קבוצות שתהיינה קבוצות תמיכה, קבוצות גם שתהיינה קבוצות טיפוליות, קבוצות יותר אוניברסליות סביב נושאים כאלה ואחרים, יהיו לידי מנחים מקצועיים. אנחנו רוצים גם לפתח את הנושא של ייעוץ פרטני. יש כאלה שרוצים לקבל את זה באופן פרטני, שיש אפשרות לענות, והיום אפשר שוב להנגיש את זה בצורה וירטואלית, בימי קורונה, וגם אולי אחרי זה. אנחנו רוצים באמת לפתח את הנושא הזה, ולעודד מה שדיברה ליאת, את כל הנושא הזה של הקייס מנג'ר, של אדם מלווה. פתאום נופלת צרה, מה שנקרא, על משפחה, ומשפחה שהייתה לכאורה קודם עם כל התשתיות ועם כל החוזק, ולא יודעים פשוט מה לעשות, מול נבחי, מול כל הנפתולי הבירוקרטיה, בכל הנושא של מיצוי זכויות, ובכלל, התמודדות. אנחנו עוסקים בעיקר עם אנשים עם דמנציה ואלצהיימר ובני משפחותיהם, אבל גם אנחנו עוסקים גם בציבור הרחב. האמינו לי שיש מקום להרבה גופים. הבעיה שלנו היא כיום במדינת ישראל, שברוך השם, מספרם של הקשישים כמובן עולה, יש לנו 1.1 מיליון קשישים במדינת ישראל, 96% מהם נמצאים בקהילה. המיסוד הוא רק 4%. 96% נמצאים בקהילה. ואנחנו באמת יכולים לזהות פערים. דיברתם גם על זה, אני חושב, במהלך הערב. אבל באמת יש פערים בין משרדים, פיצולים, בנושא זקנה. אין קייס מנג'ר, מה שנקרא לאומי, שעוסק בנושא ומאגם את, את העניין הזה. זה החזון שלי, זאב. אוקיי, זה לא רק שלך, זה נקרא מה שאני קורא לזה משילות הזקנה. משילות הזקנה. ואנחנו רואים גם פערים בין רשויות מקומיות. הייתה לי הזכות לנהל את הרווחה ובריאות הציבור של עיריית תל אביב 20 שנה. באמת, ואני, יש במדינת ישראל 267 רשויות, ובאמת נכון, ההתייחסות של מנהלת הרווחה בכפר ורדים. הלוקליזציה היום, זה, אגב, זה מה שקורה היום בתקופת הקורונה, ואני אומר לכם את זה גם מנקודת ראותי, כמי שעוסק בנושא אזרחים ותיקים בפיקוד העורף, במילואים שלי. אני אומר לכם, הנושא הלוקלי, ובאמת, יש עם רווחות יוצאות מן הכלל, חזקות, מסורות, עם רגישות, מתכללות את כל הנושא. אבל יכול להיות שפה ושם יש פערים, וצריך באמת להגיע לחוליות החלשות. ולכן אני מאמין שבערב כזה, אנחנו מייצרים כאן סוג של ערבות הדדית, סוג של סולידריות, ואנחנו באמת פתוחים, ומנסים באמת... להגיע אליכם, להגיע לציבורים נוספים. זה מה שאנחנו באמת קוראים מלבב לקהילה. אני רוצה להודות מקרב לב
להודות למאיה, מנהלת הסיעוד אצלנו במלבב. אני רוצה להודות לליאת, באמת על ההצטרפות שלך ועל שיתוף הפעולה. אני רוצה להודות ליוסי. יוסי הוא זה שאחראי על הנושא הזה של מלבב לקהילה, ואנחנו רוצים באמת את הנושא הזה לפתח יותר ויותר, ככל שנוכל, כמובן אם יהיו גם משאבים לנושא הזה. אני רוצה להודות לכם, ולעודד אתכם, לחזק אתכם, ובעיקר את המשפחות. את המשפחות, מה שאנחנו קוראים, מי יציל את המציל. אתם, ההתמודדות שלכם, 7-24. אז אנחנו ננסה, כמו ששמעתם ממאיה ומליאת, לפעמים, את יודעים מה, גם בסיוע פרטני, שיהיה בעקבות הערב הזה, גם זה חשוב מעין כמו, תפנו לרווחות המקומיות, אני בטוח שיעזרו לכם, מי שכמובן צריך לפנות. והדבר האחרון שאני רוצה לומר, לכו להתחסן. זה מאוד מאוד חשוב. לכו להתחסן, אני מתחסן מחר, בעזרת השם. ולאחל לכם, לכולנו, בשורות טובות ובריאות איתנה, ואני מקווה שהקורונה תחלוף באמת במהרה. אז ערב טוב. והמפגש הזה באמת היה חשוב מעין גמור. תודה רבה לכולם, תודה רבה וניפגש במפגש הבא. תודה רבה לכולם. תודה.